רגע, מישהו ממהר? אני לא ממהר. טוב, אנחנו הזמנו כולכם בשביל שתשמעו מאיתנו דברים שקרו בזמן האחרון, שנוגעים בראש ובראשונה לכולם. אני אבקש קודם כל להעביר לרוטט כל הפלאפונים שנוכל לעבוד. אנחנו נפגשנו כאן בגלל בעיות הקשורים לנו, לעובדי טכניון, לא לאיזשהו מקום אחר בארץ. אני אבקש משוקי עכשיו לתת סקירה מפורטת בנושא. ותודה שהגעתם. לצערנו, אנחנו לא היינו מתואמים ועשינו את זה בזמן קצר, אז חלק מהחברים פה יצאו לטיולים, ימי עיון, אבל אני בטוח שתדעו להריץ את המסר לחברים שאינם. לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה ברשותכם להציג את האנשים שיושבים פה על הבמה, לא כולם מכירים פה את כולם, אז זו הזדמנות להציג. איתנו על הבמה דוקטור אבי פישמן, הוא היושב ראש של ארגון הממ"מ, הגברת שולי ברקמן, יושבת ראש ארגון המינהל, והגברת חנה קפלן, יושבת ראש ארגון המחר. אנחנו זימנו אתכם הבוקר יחסית בהתראה קצרה, כי בזמן האחרון ובדחיפות גדולה מאוד קרו דברים שהם מבחינתנו כעובדי טכניון, עובדי מוסדות להשכלה גבוהה, חריגים, לא הכרנו אותם, שמענו עליהם באמצעי התקשורת במקומות אחרים, לא בדיוק האמנו שהם יגיעו אלינו לחצר, אבל הם הגיעו. ובמה דברים אמורים? בעשירי לשלישי קיבלו ראשי הארגונים בטכניון, ואני מדגיש, ראשי הארגונים בטכניון ובאוניברסיטאות, באוניברסיטאות נוספות בארץ, פנייה מהממונה על השכר באוצר בדבר טענות על חריגות שכר לכאורה. כמו כן, צוין במכתב שנשלח מכתב קודם להנהלות, כולל הנהלת הטכניון, וההנהלות התבקשו להעביר את תוכן המכתב לידיעת הוועדים, אבל אנחנו לא קיבלנו כל מידע על המכתבים מההנהלה שלנו, אלא כעבור חודש כאשר הגיע אלינו ברמה האישית יושבי ראש, מכתב מהממונה על השכר. אנחנו עשינו בירור באוניברסיטאות והתברר לנו שהדבר אכן הגיע, אותו מכתב באוניברסיטאות נוספות, בשלב זה בר אילן, תל אביב, טכניון. שאר האוניברסיטאות הן נמצאות בשלב כזה או אחר של בדיקה של הצוות של הממונה על השכר. אני, לפני שאני ממשיך, אני רוצה להקריא לכם
את חלקים נבחרים מהמכתב של הממונה, כי המכתב הוא כולל כשישה עמודים ויש בו הרבה סעיפים, אבל אני ברשותכם מתמקד בדברים העיקריים, ואני בטוח שמהם תוכלו להבין לאן הדברים עלולים להגיע ולמה אנחנו בעצם ביקשנו מכם להגיע לפה ומה אנחנו רוצים לעשות. ובכן, המכתב חריגות, זה מכתב שהוכנה ליושבי-ראש, חריגות בשכרה של עובדי הטכניון, זאת הכותרת. מצורף בזה המכתב שנשלח לפרופסור צבי כוכבי, מנכ"ל הטכניון, בנוגע לחריגות לכאורה בשכרה של עובדי הטכניון. פרופסור כוכבי התבקש להעביר אליכם תוכן מכתבי בנושא שבנדון, דהיינו חריגות לכאורה בשכרם של עובדי הטכניון, ולציין את העובדה כי הממונה על השכר שוקל להפעיל לגבי ההסדרים המפורטים במכתב המצורף בזה את סמכויותיו על פי חוק יסודות התקציב, לרבות מתן הוראה לטכניון לתבוע את השבת סכומים ששולמו על פי הסדרים אלה. הטכניון וועד העובדים התבקשו להביא את טענותיהם בפני הממונה על השכר תוך 30 יום. פה יש עוד פסקה שאוקיי, אני אקריא אותה. מאחר שניתנה אורכה של 14 יום לבא כוח הטכניון להגיב על השימוע, ניתנה בזאת אורכה זהה לוועדי העובדים להביא את טענותיהם בפני הממונה על השכר, וכן להביא בפניו כל חומר כתוב. את הטענה יש להעביר באמצעותי. שמואל נחמני, סגן בכיר לאכיפה לממונה על השכר. זה מכתב